אני לא יודע, אני אבדוק. למה אתה לא עוקב? אתה מעלה סרטונים ויש לך חופים? לא, יש לי שתי מנויים, כאילו, נראה לי שיש לי עכשיו יותר. כאילו, חופי וליאם ניסה למנויים. לא מספיק. טוב, אז מה קורה חברים? כאן פלגים, בעוד סרטון חדש. אז חברים, אני שיחקתי בדבר הזה, שיפתח עוד 20 שעות. ונו, ניצחתי פעמיים, שיחקתי עם ביליבום, קיבלתי ביליבום, ואז שיחקתי עם ביליבום וקיבלתי וינס פיילשן, אבל הלכו לשתי הביליבום ונשאר לרק הווינס פיילשן אדישן, כמו שרואים. אז נראה לי שאני אשחק פה, לא עם וינס פיילשן, אי אפשר, אני אשחק עם חזקים. אבל אתה יכול להניח את הטלוויזיה? רוק בוגי? 500 טוב, בואו טוב חוד כאן כל הפרזר פוקסי יש תחזיק את זה יו, איזה קרוב עוד? יש לא! אם זה מגיע לי לארבעת קוין. לא! טוב. אני לא יודע מה לעשות. אולי אני אשלח סטיקרים. אני נראה אם צריך סטיקרים. יש כאן הרבה. זה חבר שלי, אני אשלח לו. איך אנשים עושים את הספרים האלה? אי אפשר לשלוח יותר. אני אשלח הרבה גולדים. אולי אני אגיע לכאן עם קטר? בוא ננסה. אבא, אתה יכול להנמיך? אבא. יאללה, בואו נתחיל. נתחיל ככה. הנה, נותן לי את הסכמים. קאוטי יו, זה רע צריך לבזבז סטאר מלכים ידעתי שאני את הקאוטי טוב, קטר הכי טוב במוד הזה כי הוא תמיד לוקח לפחות שורה אחת מאה בדיוק נצחקתי יו, יש תשיעה לא אני חושבת את הטריילר טוב, נראה לי שאני טוב אם לא הגענו לראשון עם קטר אני בסדר מה אתה חכה לי חמש מאות, יש! לא! בעקבות הרפורמה בביטוק... יאללה. יש, יש! אוי אוי אוי, איפה נתקעתי? נראה לי שאלה שאני... נחת על סטיקרים. אני אחליף. אני רוצה לגולדן חדש. היי חברים. נעדן בסרטון. כן. מה יצא עכשיו? סטיקר חדש, כבר התקדמות. שתי סטיקרים חדשים, יותר התקדמות.
אחד בקוסמי. אוקיי. אני אכבה לי לסיים את זה. יכולים לשלוח לי. ואחד כאן. או... האמת, כרגע שאני חושב, זה נראה לי הרעיון יותר טוב ללחוץ על ה... רגע, מה זה? כמה? 300 קוינט. יופי. אם אנחנו מנצחים... לא, לא, משהו אחר. אני לא עושה. יואי, אם אני מנצח את זה. מה? לא. זה העמוד הזה? לא דבר אחת. Opponent's turn. אם אני באמצע סרטון. אם אני באמצע סרטון. לא, כי אתם מוצאות והכל. אני לא אמצאת. טוב, זה המהלך קבוע. היה לו את סמור. אני שמתי להציג שתיים לכל אחד אחד. נראה שהיה לו כחולים. טוב לי. נעשות לך? סמור. אני יודע שתמיד לגבר את מחירים שאתה ביתי. זה הילורים על ביתים. לגבר, יש שתי ביתים. הבנתי אותך. אבא, אתה... אני זה שמפסיד כרגע. זה שמפרקים אותו. וואו. עדיין לא השתמש לי בפח צבע, ואני כבר מוביל. למרות שגם אני אשתמש לי במקטה. לא, אין לי צחנה. אל תרוס, אל תרוס, אל תרוס, אל תרוס. לא מאמין. הוא הרס לי. טוב, זה הביא לי משהו גם טוב. אני התחלתי. בעצם למה אתה כזה עזר לי? אני לא יודע אם אני אנצח. Opponent's turn. או, זה גם שם כן, אני אנצח, עשה לו. שמי וחמי. לא, שמוני וחמי. עכשיו שמי וחמי. מה? אוי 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 לי. Extra boost. אוי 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 לי. Extra boost. אני יודע, זה טוב. עכשיו זה הכל שנייה. יש, אני יכול לצאת. יש לי מהעבודה, אני בואי נעצל את זה. ארוחת בוקר, אקסטרו מול! מה יש לך? יש לי מהעבודה, אין לי גם. כל המסעדות שיש. הנגולה כחול. טוב, וחצית לי עם פח צבע, אני הייתי מעט. מה יש לך? יאללה, בואי נלך לקנות דברים עכשיו בפסח. אבא! בפסח! נשים את זה במחסן וניקח את זה, נשים את זה בזה. יאללה. למה שלא הסכים, אתה עשיני? אבל למה? הוא ישאל אותך למה את עושה במחסן, מה תגידי לך? יאללה. אבא, אתם יכולים אחרי זה? יאללה, בואו נתחיל. לא, יש עוד תשובה. עוד פעם אני מתחיל. טוב, זה עכשיו. מי? יואו, טוב, זה עכשיו להתחיל. לא מתחרות. וואו, זה אני מתחיל. אני לא אשים אותו. כי לא יהיה לי למה. אבל אם... כאילו קראתי
בגוגל, שצריך בכל ראונד. יואו, פלג, אתה חייבת בחדר. אבא, די. לך תדבר בחדר. לא. צריך בכל ראונד להפעיל את ה... הוא מקליט עכשיו ליוטיוב, את מבינה? תוך כדי שתדבר איתי, אבא, יש לי פיפי, אבא, יש לי. לא אמרתי את זה. אני מגוודן מקליט גם את זה. אמא, די, זה לא יפה. די, אמא. אמא, די. אני עדיין באמצע סרטון. בסוף תהיה את הסרטונת, לא הוא. לא רוצה. של אפס. אף אחד לא יצפה לך, אל תדאגי. אז איך עשית את זה? זה לא אני. אני פה מפסיד, אני עוד לא נתתי לה מכה אחת. זה, אתה נגד המחשב? מה נעשה, יאללה? יואו, זאת תהיה עם החליפה, היא פגעת. זאת מ-1960 ו... לא, תשאיר לי את האקסטרה מובים הברק. סטאר מרקר, תטיל אותי. יש, אתה תמור על עצמי. למה? יופי. אקסטר מוביל. אקסטר מוביל. בוסטר רדי. מה? לא, קשרתי לה אקסטר מוביל. אני אשוח אותך. אקסטר מוביל. אקסטר מוביל. אקסטר מוביל. אני רואה את זה שלי. זאת, כן. לא זאת. זאתי. היא מלחמה נגדך. תעלה, תעשה הצידה. הצידה, למעלה. הצידה, זאת מלחמה נגדך. יש, ניצחתי. יש, סטיקרים. או לא, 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 אני יכול להתקיע. ידעתי שיש לי גולדים. יו, איזה יפה, היא עושה הרבה קונפו. אני כל הזמן עושה את כל הגולדנים, אולי אני אשלח את הגולדן הזה. וקיבלתי אותו. וכאן. אני יכול לקלוע. ימי. אלכסנדר? אלכסנדרה. טוב, אני כנראה לא טובה. לא, אוסקר? אולי לאוסקר? קריאם? לינדה? לינדה? פריאקס? נשלח לאוסקר. איזה שם יפה. לא בגלל זה. לא יודע. פתאום זה זה נשלח לאוסקר. טוב, חזר לרצה זה של זה. זה.
צריכים להיג. כל הדברים. מה? אם למישהו יש את זה. אוי, נתחה. שוב. חברים, נראה לי שנגמור את הסרטון. כן, נגמור את הסרטון, אבל לפני... בא לראות מי צריך סטיקרים, לא צריך סטיקרים. לא, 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 לא. אז חברים, יוצאים סרטונים בהמשך ועד אז, יאללה ביי.